זה היה בטירונות כזה, יושבים בחדר בבח. גבריאל זה שם כזה שלא כזה על הלשון, ואני יודע שבצבא נותנים כינויים, אז כאילו במכינה קראו לי שושני, אם אתם רוצים תקראו לי שושני. התגייסנו אוגוסט, אז כאילו חגי תשרי אחרי זה, ושמחת תורה היה החג הראשון שמישהו היה אמור לסגור. לא כיתה ביחד שלמה סוגרת, לא שבת כיתה כזאת, אלא צריכים מתנדבים למאזין. אני רואה אותו מרים כזה את היד בחוסר רצון, יש להגיד. ואמרתי, יאללה, כאילו אם הייתי צריך סימון כאילו זה, אני אשאר איתו. אני זוכר שכאילו, שכבר אז הוא בלט כאילו. החלפתי פיצוץ בטירון, אוגוסט, גיוס אוגוסט. שמיניסט. כן, שבוע לפני זה הייתי בנאפה. וממש היה לי הרבה נפילות והרבה, בעיקר בלילות. ואני זוכר אותו ואת שוורץ פה ממש, אני יושב, שתיהם נצמדים אליי, מביאים לי פחית קולה, ומרימים אותי מהר מאוד, וגם במקצועית, אני זוכר עם הנשק, אתם זוכרים? אתם תוכל. שמה? צחק עליו שהוא כאילו מגיל קטן עושה פה יבשים בחוץ. כן, אני מסתבך שם, וזה לא מבין מה עושים פה, מה קורה. והוא לידי כבר במצבים ומטפל, ואני חושב שלאורך כל המסלול היה איפשהו כזה הסתכלות עליו, לראות מה הדרך הנכונה לעשות, ואז אתה עושה. גם מהטירונות היה איזושהי תחושה שהוא כאילו, הוא לא חלק מאיתנו, הוא טיפה מעל כזה, הוא טיפה הבאי, מפקד. הייתה נסיגה קשה, לצוות ממש, אנשים שנסחרו מאחורה, וכזה מעט מאוד אנשים על האלונקות. באיזשהו שלב הוא תפס אותי, הוא אמר לי, בוא רגע נצא מהאלונקות, עכשיו מסתובבים בין אנשים, וכאילו, אנשים צריכים חיוך, זה מה שהם צריכים, כאילו, הם לא צריכים גם אם לא נהיה עכשיו כמה דקות באלונקה, צריך חיוך. חזק. והוא כאילו היה, סחב אותי איתו כזה, לתפוס אנשים, את החבר'ה שנסחבים מאחורה, כאילו לתפוס אותם, לתת להם כזה צ'פחה, להגיד להם יאללה חבר'ה, הכל טוב, כאילו בואו נחייך, איזה, כאילו הוא היה יוצא מהאלונקה, מהמנוחה, הולך אחורה לאחרונים, שכזה לתת להם את הזריקת מוטיבציה, ורץ קדימה לא לפספס את הסבב. יש את הקטע הזה בטירונות, הם זוכרים שכל רגע פנוי כזה, טוב, אז עידן תעמוד, ספר על עצמך. אז אני זוכר ששושני זה היה בזריקות רימון, אז אמרו לו, יאללה, שושני תעמוד, ספר על עצמך. ואז הוא נפתח כאילו ובא וסיפר, אני חושב ששם שמעתי פעם ראשונה את הסיפור באמת של המשפחה, של אבא שלו היה בבית, משהו בתדמית הבחור הרציני הזה, באמת, שמצליח ומהמובילים בצוות, משהו לא הסתדר לי, בוא'נה, איך גדלת? אתה לא רגיל לשמוע בפורום של סיירת צנחנים כזה, תחילת הדרך, כולם כזה, כל אחד עם אני הייתי במכינה, אני הייתי בזה, אני מהמשפחה הזאת, מהמושב הזה. זה ביטחון לספר עליה. כן, ממש. איפה התחלת, איפה עברת, איזה כלים נתנו לך בחיים, ומה התמודדת, ואיך אתה היום בונה את עצמך. בהמשך זה הלך והתעצב, כל הדרך הזאת שהוא עשה עד הסוף, אבל אני פגשתי את זה אז בפעם הראשונה, בזריקת רימון. הוא כזה התחיל מאוד ביישן, כמה שהוא היה טוב, כאילו. אתה מתחבר משהו? בנינו לו ביטחון, בנינו אותו. כמה שגם אז הוא היה טוב, יצוק כאילו במקום שלו כזה. הוא עבר כאילו דרך ממש, בישנות שלו, בביטחון שלו. אבל גם נראה לי בכל מסגרת הוא מחפש את כאילו, למצוא את המקום שלו, לבנות את הביטחון, ואז הוא יותר פורץ. כי גם במילואים בהתחלה הוא... גם לוקח זמן עד שבאמת יודעים מי זה שושני, כי הוא לא מדבר והוא לא... לוקח זמן שאתה רואה באמת איך הוא עובד. הוא בעצמו יותר היה מכונס קצת ולמד רגע את העסק ימינה שמאלה, ורק אז הוא כאילו פרץ יותר, ונהיה כוכב. זה הצניעות שלו, אני חושב שזה לגמרי, זה מה ששמעת אמר מקודם, כאילו שהמבנה האישיותי שלו, הצניעות, הפשטות שלו, זה לאורך כל הדרך. אני הרגשתי את הביטחון העצמי לאורך במלחמה, זה הגיע לאיזה שיא כזה, שזה לא סותר את הענווה שלו ואת היכולת לשמוע ולהיות עם הצוות, אבל כל פעילות, כל זה, גם בשיח מפקדים, ולהגיד שורה תחתונה מה הוא חושב, לפעמים לעמוד מנגד, ולא מתוך איזה שהוא עף על עצמו, כן, אבל איזה שמחה על הדרך שהוא עשה, והבנה שהוא למד וחווה, והוא יכול להעריך את מה שהוא חושב. הוא לא מדבר הרבה ולא היה מתווכח הרבה ולא היה זה, אבל כאילו כשזה היה כאילו באמת שלו, אז הוא לא היה פוחד להגיד אותה. מצטיין פלוגתי גדוד הסיור גבריאל שני.
גם דברים שטודניקים כאלה. יפה, יפה. אבל דברים... מסתלבט, גם אם הוא היה רוצה להעיר לי כאילו בדברים הפחות מהותיים ודברים כאלה, סתם. אם אני מתלוננת או משהו, פשוט היה מחכה אותי כאילו. יאיר, תגיד, כולי חון, יאיר, כולי חון. הוא הסתלבט וקיבל תוך כדי. ואין לך איך להחזיר לו, אתה יודע להסתלבט ולכבד. ואני ממש הרגשתי שכל המילואים הוא ממש זה, הוא נבנה מזה, הוא מרגיש, זאת אומרת, הוא נותן הרבה, כולם מקבלים, זאת אומרת, בטח אנחנו כצוות והפלוגה וכולם מבסוטים עליו, אבל אני תמיד הרגשתי שהוא חווה מאוד התקדמות. החליטו שהוא יוצא מ"פים, זאת אומרת, זה היה הכוונה. והוא ככה התחיל לטפטף את זה בצוות, כאילו מה קורה, לאן העסק הזה הולך. וממש התכנסנו לאיזו ישיבת SOS כזאת אצל קליין בבית. אנחנו עושים סקת צוות ואנחנו מבהירים לו את הנקודה ששני זה לא יקרה, כאילו בלעדיך העסק פה... אחי, אתה כל עוד יש מלחמה, אתה איתנו. עכשיו אנחנו לא רוצים לקצץ לך את הכנפיים, אבל שתדע שאנחנו זהו, כאילו. זה ממש היה במשפט הזה. כן, אנחנו לא נמשיך מפה, אז תבטיח לנו שתחזור. אנחנו כצוות אהבנו מאוד להחמיא לו, כי הוא היה מובך מזה. אז אנחנו היינו כל הזמן, זוכר היינו הולכים, אני מסתכל לך, איך זה להיות המפקד של הצוות הכי טוב בחטיבה. כן, איך אתה חושב, וזה, ואתה צודק, ובנינו כזה איפשהו איתו, גם מערכת יחסים כזאת, שהוא יודע שאנחנו סומכים עליו ובוטחים בו, וזה נתן לו גם את הגב. באיזה שלב מבחינתכם הוא יותר המפקד מהחבר? זה היה מתכון מושלם, לא יודע. מה אתה אומר? שאלה טובה. זה באמת היה... זה מה שעזריה אומר, זה היה מה... וואו, קודם כל זה היה חיבור מדהים. לא יודע איך... אני לא זוכר כבר את ההתחלה, איך זה היה כזה ברור לנו, שושן, אתה מגיע למפקץ אותנו. החבר לא נעלם. תמיד הוא באמת, גם כמפקד, שאלת על פיצוצים. אז גם הוא היה מאוד, הוא היה בולם את זה, כי הוא אף פעם לא היה מסתער על מישהו, כאילו פתאום הופך פתאום את אחד החבר'ה לחייל שאפשר להסתער עליו ב-200 קמ"ש ולעמד אותו במקום. בגלל שכיבדנו אותו וכאילו הרצנו אותו, זה היה כזה... נעשה מה שתגיד. כן, כאילו נבנה איזה משהו, בצוות, באורגניות ובאמת באהדה כלפיו. היה יודע מאוד לשנות את טון דיבור שלו, כאילו. להראות לך כאילו שאוקיי, מה שאומר עכשיו זה לא... אני מחליף את החבר במפקד, וזה היה מתקבל בטוב. הוא אף פעם לא מתווכח איתך על הסמכות שלו, להראות שהוא המפקד, להראות שהוא הזה. בחיים לא היה קורה בחיים. וזה כזה קצת עשה לי, לא יודע אם ללכת בדרך שלו, ללכת לראות מאיפה הוא הגיע. היום אני עושה את הדרכת חתנים שלי, ומי שהערה שלו מבחינה, הרבה פעמים אנחנו גולשים כאילו מהדרכת חתנים, ומדברים עליו. נותן תמונה הרבה יותר שלמה לבאמת מי הוא היה, לכמה הוא היה כזה שלם, נגיד הייתי קורא לזה. אני חושב שבהרבה דברים גם אני כאילו פתאום תפסתי את זה ואמרתי וואלה, הייתי ממש שמח עכשיו להתקשר לשושני ולשאול אותו מה דעתו, מה לעשות. מאז יש לי כזה, בדברים כאלה שקשורים לצבא, אני לפעמים כזה פשוט שואל את עצמי אם הייתי שואל את שושני מה הוא אמר לי לעשות. זה קשה ליישם את מה שאני חושב שהוא היה מחליט לעשות, אבל איזשהו מצפן כזה שהוא נמצא שם. אחד הדברים שהוא שיר אחריו זה לעבוד על המידות, לעבוד על עצמנו, להתקדם, אנחנו לא שלמים ולא מלאכים. אני זוכר שעשינו שיחה, והוא אמר, הגיבו, אני מאמין שיגיעו 11. אמרתי לו, אחי, איך אתה סופר 11? יגיעו 5. יגיעו 5. אמר, לא, יגיעו 11, אחי, אני אומר לך, אני שואף ל-11. והוא היה, כאילו, גם אם אני יודע שא' ב' ג' לא יגיעו, הכל בסדר. אני אצליח, גם מתוך אמון באנשים. אני ממלכתי, אני עם המשימה, עם איפה שצריך אותי. ממש. אני אחזק ולא אחליש. באירוע עם 7 אנשים. עם אווירה. כן. חילקנו פוליגונים, בקיצור היה שגבול גזרה מאוד מאוד גדול באזורים שכמעט לא דרכו בהם, וכל צוות היה צריך ללכת לסרוק את הפוליגון שלו. זה היה כזה חצי שעה, יש לנו פוליגון, סטריפ לא גדול, תופרים אותו עד החושך, והעברנו את המפה כזה, לפי דעתי העברנו את המפה, העברנו את העולר. סורקים בית ראשון, סורקים בית שני. מחפשים אמל"ח. מחפשים יש משהו מחשיד. סורקים, הופכים ספות, ארונות, מתקדמים.
הבתים הם צמודים. הבתים צמודים כאילו עם קיר משותף, גבוהים 3 קומות. אם שניים לא מוצאים שם כלום. כלום. ואז אנחנו נכנסים לבית, הבית הוא בעצם בכל קומה דירה אחת. ואתה עולה גרם מדרגות, ואז פה הגרם שממשיך למעלה, ופה נמצא הפתח לדירה. אז עולים ככה, זה 5 מדרגות, נכנסים לדירה הראשונה כזה, ואני וזרה נכנסים תמיד ראשונים, שושני היה איתנו כאילו בדירה הראשונה. אני הייתי עסוק מאוד אני בחיפושי אמל"ח. אני הופך של ספות. אז אבירם ומייקל ושובל וקליין, 4 הם כאילו ממש נכנסו פנימה בדירה הראשונה וישר עלו, כאילו ממש בקטנה פנימה, וישר עלו למעלה. ואני כזה הייתי חצי מדרגה כזה לפני הזרה, אני ממש זוכרת, אני רואה את שושני ושובל, ואני רואה אותם נכנסים לבית, שושני הולך כאילו לפה, שמאלה, כאילו אחרי כניסה לפתח מיד הולך לפה שמאלה, שובל הולך ימינה, ואני רואה צרור אורך כזה כאילו מלמטה למעלה. אני רואה את שובל חוטף, מתחיל לצרוח כאילו. זריה כזה נתפס על הזיג של הדלת, של הפתח. ואני את המחסה תפסתי, באותו רגע שמעתי את הצרור, תפסתי מאחורי המעקה של המדרגות. אתה ראית כנראה את הצרור, אני לא יודעת שראית. אני ראיתי את הצרור. אני מסתכל עליך, מה זה? אצל יזר אנחנו בהתקלות, ואמרת לפי דעתי שובל. שובל נפל פצוע, משהו כזה. כן. ואני כבר שומע אותו, שומע צעקות, אני מניח שזה הוא. ואז רצתי לזיק שם. איך שאני מסתכל על שובל, ואז אני חטפתי את הצרור אליי. הרגשתי שקרה רגע משהו, הרגשתי חום, המשכתי את המדרגות למייקל. שהוא למעלה. שמייקל כאילו בודד את העלייה. מייקל בודד את הקומה השלישית, כן. שהיא עליית גג. ואני מבין שכאילו, אני חוטף אש מדויקת. אז אני עוד פעם יורד מתחת למחסה, מנסה לקום מאיזה מקום אחר בבטון, ואז אני רואה את הזריה גם נותן שם אש. אני חזרתי לזיג, איכשהו הצלחתי ליצור קשר עין עם שובל, אני אומר לו איפה המחבלים, הוא מסמן לי מאחוריו. הוא יושב בתוך הדירה עכשיו והמחבלים מאחוריו, כן? זה היה... כן. כאילו החילופי אש מעליו. בדיוק. ואת שושני אתה לא רואה. את שושני אני לא רואה, אני רואה את שובל, מסמן לי זה, אני מתחיל לראות לשם. אני לוקח אותו מהקוטפות, לוקח אותו למטה, כי הוא נשכב במקום שכאילו הרגליים שלו הם בול כאילו, כן, בול בקו האש, וגם אם זורקים רימוניאן הוא גמור, כאילו היה מחוסל. ואז אני גורר אותו למטה, במדרגות, ואני בראש של כאילו, סבבה, כאילו אבירם עם קשר, אני נותן אותו לאבירם, קליין איתו שם מחפה, ואני חוזר למעלה לעזריה ומייקל. ואז אנחנו יוצאים לסמטה, ואני כזה גורר שובל, ואז כאילו איך שאנחנו יוצאים אני רואה כזה רימון שחור נוחת לידינו, אני צועק עזר, אני לוקח את שובל חזק שאני יכול לזורק אותו, הוא לא מבין מה קורה, אני נשכב, הרימון מתפוצץ. כל נושא הדיווח בקשר, הקור רוח, לתת תמונת מצב, זה אחד התכונות החזקות שלו כמפקד בשטח בפעילות, זה להעביר הלאה את התמונה במלואה, בקור רוח, לא להתרגש. פתאום אנחנו שם, ואני צמוד שם להחבק מ"פ ומבינים שאם שושני לא מדווח כלום ושום דבר לא עולה בקשר, אז אתה מתחיל להבין שמשהו לא טוב קרה. מגיעים לשם לסמטה, ואני בעצם, התמונת מצב הראשונה שאני רואה, אני נכנס לאיתור, אני רואה את שובל שם שוכב, קליין כזה באמת באיזה קריאה, כמו שאמרת, מחפה למעלה, וגיוון כזה מחפה החוצה. קיצור מבין שקורה פה, יש פה אירוע מורכב של פצועים. אני רץ חזרה למאזין, לוקח את הקשר, אומר תקפיץ את כל הפלוגה, יש התקלות. עולים למעלה, קומה שנייה, כאילו קומה ראשונה סורקים, קומה שנייה. בעצם מתיישרים במקומה של שושני. אז בעצם אתה והחפ"ק מגיעים אחרינו, ובעצם לוקחים את שובל, לוקחים את קליין החוצה. תחושה חזקה של חוסר אונים כזה. אתה אומר לעצמך, יורד לך הסימון ששושני שם לבד, למעלה, ופה בינתיים מתרחש איזה בלגן, חבר'ה חלוקה כזה, תופסים עמדות, תופסים חיפויים לאיתור, אבל אני ואייזנר בדיבור של לאן זה הולך, כאילו שלא יגררו אותו למטה, כי אנחנו לא על הפתח של האיתור עצמו, אנחנו
הם יכלו בו בשתי דקות, אם יש פיר למטה בקומה התחתונה, לגרור אותו, להתחיל להריץ את שושני באיזה מנהרה. אני זוכר שיש פקודה שנכנסים פנימה, ויובל ניר ממש הולך, הוא כבר בסמטה בעצם מתחיל תנועה לכיוון הכניסה לאיתור, ואני באיזו תחושה של יובל ניר הוא גיבור עולם, יורים עלינו, מחבלים, פצועים, פחד מוות, צריך להגיע למעלה איכשהו להביא את שושני. אני ממש בתחושות האלה באיזו הערצה ליובל ניר, שהוא הראשון שנעמד ונותן לנו את הביטחון הזה, שזה מה שצריך לעשות וזה מה שעושים. אני ממש זוכר את העלייה בגרם ואיך שאנחנו בסיבוב של הגרם, גלבון ואני, פיצוץ מטורף שמעיף אותנו. כולם התגלגלו. כולם התגלגלו במדרגות כאילו. ממש מתגלגלים אחד על השני. הכי ראש על הרצפה, כאילו, כמו תגלגלו כמו שאתה חושב. מהר מאוד הבנו שהתגלגלנו בלי יובל ניר. מיד, כזה סוג של ירוק בעיניים כזה, ומבינים יובל ניר לא איתנו. אני מוצא את עצמי באותו מצב שהייתי 2 דקות לפני זה, רק שהפעם אני מבין שיש 2 למעלה ולא אחד, שושני בדירה ויובל ניר איפשהו בדרך אליה. כשאני עולה, אני רואה קודם כל שמורידים את יובל ניר. אני באיזו תחושת חדור מטרה לראות את שושני, ואיך שאני כזה ממש כבר קרוב לפתח הדירה, אני רואה את מור מצוות 2, מוריד באחד על אחד את שושני. באותו רגע מבחינתי, עכשיו המשימה שלי זה ללוות את שושני ברגעים האחרונים האלה, ואני אומר למור, תודה אחי, כאילו, אני מכיר לו טובה. אני מרגיש שהגיע איזה מישהו מבחוץ, להוציא את המפקץ חבר קרוב הזה. הצוות אחרי ההתקלות באופן טבעי, חלק פצועים, בגוף ובנפש, בעיקר בלי שושני. תחושות קשות, אבל מצד שני בתחושה שזה מה שממשיכים את הדרך, זה מה שנותנים את הכוח שממשיכים את הדרך של שושני, של העוצמה שלו, של הסירות שלו למשימה. זה לא עובר כמה ימים שאני לא מדבר על כל יומיים בערך, שחושב עליו, מספר עליו לתלמידים, מספר עליו בכיתות, שזה נותן לי איזו תחושת סיפוק, שיש לי את הפלטפורמה ואת המקום להעביר את הסיפור שלו ושל יובל ניר ואת הקשר שהיה לנו. זה נותן לי הרבה סיפוק וקצת ממלא את החסר.